אסי, מה קורה? מה שלומך? מחר אין עוד מסיבה? ככה פתח אסי עזר את המונולוג העצבני שלו בתוכנית הבוקר ברדיו תל אביב על ההתנהלות של שלומית מלכה ויהודה לוי בכל מה שקשור למסיבות רום החתונה שלהם. או יותר נכון, ההתנהלות של החברים שלהם. אני באמת חייב להבין משהו. באמת, באמת יש לי שאלה. כל החברים של שלומית מלכה ויהודה לוי, כאילו אתם לא יכולים להיות באירוע וליהנות מהאירוע? אתם צריכים לתעד את הכל? שלומית מלכה עוקדת עם החינה. שלומית מלכה אוכלת חינה. שלומית מלכה מנשקת את יהודה. יהודה מנשקת את יהודה. זה סטורי! זה סטורי! זה דחוף סטורי! אני רוצה לדעת מה הם עשו במסיבת רווקות חוץ מלצלם את אחת לשנייה לסטורי. מי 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 אונלי מי מי מי. אסי, כמו שאפשר להבין, מעדיף את התיעוד מינימלי. בר רפאלי הרי בזמנו אמרה בחתונה שלה בלי להכניס מצלמות. נכון. אלוהים, סוף סוף חתונה אחת שהעורכים נהנו? פה כל דבר חייבים לתעד לסטארי! זה מציא אותי מדעתי. למה אתם כל הזמן מתעדים לסטארי? עכשיו, אתם חברות שלה, אתם מתנהגות כאילו אתם מעריצות אותה. היא הכינה איתה שעתיים על הסטורי של 4 שעות. זה לא הגיוני. ולא רק התמונות האינסופיות הצבנו אותו, אלא גם הקונספט של מסיבת הכינה. אחר כך אני גם אגיד מה אני חושב על המסיבת אוזניות שהייתה שם. שזה גם מטומטם, אני אגיד את זה עכשיו. עוד משפט אחד לשלומית ויהודה, אם אפשר. איך תגיעו יום חמישי לחתונה? אתם תגיעו זכותים. זכותים. אולי הוא פשוט קצת מקנה שלא הוזמן.